רציתי שמש. כתבה ריקי זקן. רציתי קצת שמש שתחמם את כפות רגליי מהקור שהיה. רציתי קצת שמש, אפילו ליום אחד. להפשיט הגרביים, לטייל על חול רך. לבנות ארמון לשמש, בשבילי היא מלכה. על אף שבחורף היא מסתתרת מאחורי הענן. על אף שבחורף היא פחות חמה, השמש בחורף פחות נעימה. על אף כל זאת, תמיד אומר לשמש תודה. ברגע אחד את כל הסביבה היא מפשירה. יוצאת ביום חורפי ומנחמת, ובין קרניה אנמנם. אקח את כל אשר השמש נותנת כאשר היא באה לבקר. ביום של חורף רציתי קצת שמש. השמש מבקרת היום עם הרוח על אף החורף הקר. מנומסת, לא רותחת, עושה לכולם מעט נחת. לפני ששוב היא בורחת.